מה העיקר של טעם איסור ריבית? אדם פשוט מסיר את מידת הביטחון. הוא חושב, אם אני אלווה לו 1,000 שקלים, והוא יחזיר לי 1,000 שקלים, איך אני אתפרנס? אם אני אביא לו 1,000, יחזיר לי 1,200, אני אתפרנס. אז הוא לא מאמין שאם נותנים 1,000 וחוזר 1,000, אפשר להתפרנס. זה איסור הריבית, שזה אומר שהבן אדם אין לו ביטחון בשם, לכן הוא גם לא קם בתחיית המתים. כי מי שקוברים אותו, הוא לא קם. ואם הוא יקום, זה נס. אבל אתה לא מאמין בניסים, שאם נותנים 1,000 וחוזר 1,000, אפשר להתפרנס. אתה לא מאמין. אין דבר כזה. 1,000 נשאר 1,000. איך אני אתפרנס? אז גם יקברו אותך, תשאר שמה. כי בשביל לקום צריך נס. אם היית מאמין קודם שאפשר מ-1,000 שחוזר 1,000 להתפרנס, אז גם אחד שנכנס לעפר יכול לצאת משם. השם ממית ומחיה. למי שיש ביטחון זה זכות גדולה מאוד. החיים שלו שלווים, מאושרים, שום דבר לא מטלטל אותו. הוא מוכן לכל המצבים. שבטך ומשענתך הם הינחמוני. כוס ישועות אשא, ובשם השם אקרא. צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. תמיד הוא מוכן לכל המצבים. אדם מזומן למקרים. לפי מה? לפי מה שהוא עשה. אתה מפעיל בעצם את מה שיקרה לך. דע מה למעלה, ממך. כל מה שקורה מלמעלה זה ממך. זה ממך, אתה הגורם. אל תבוא בטענות לאף אחד. אתה מפעיל את כל מה שפועל עליך. זה אתה צריך לדעת. אתה רוצה לשנות? תשנה את המעשים. אתה בורא נפשות רבות בחסרונה. אתה בראת אותנו חסרים בכוונה. בשביל שנוכל להודות לך, שנהיה קרובים, שנדבר, שנעריך, שנדע. אחרת אם לא, מי היה מכיר בכלל בטובתו של המקום? ואנחנו למדים מזה שעלינו לשוות את השם לנגדנו תמיד, ולהיות שמחים תמיד. אם השם לנגדך תמיד, ואתה לא מסיח דעתך ממנו, אתה יכול להיות שמח תמיד, כי הוא לידי, הוא לידי כל הזמן. אבל עלינו להאמין בלב שלם שהוא מערע את כל המאורעות, הוא אחראי לכל, ורבות מחשבות בלב איש. בעצת השם היא תקום, ואין עוד מלבדו.